חולה. האיש שבא רק בשביל מרשם ותוספות. אימת המסדרון, סכנה לחברה הבריאה. מיסטר בין, שני, בשמונה וחצי. פעמיים בשבוע, שעה גדולה מהחיים, ארז טל, סיגל שחמון, גיל ססובר, והפרס הענק יכול להיות שלכם. גלגל ענק מסובב את המדינה, יום ראשון טלוויזיה מספר אחת. חופשה שהסתבכה. הוא רק ניסה להגין על המשפחה. עכשיו הוא מסובך עם המחתרת העירית. והם יחפשו אותו. הריסון פורד, משחקים פטריוטיים. תסמי ממאה. הקרנת בכורה, חמישי הבא בתשע וחמישים. מי תהיה מיס ישראל? שש מועמדות. בהצגת התיאטרון הסטירית על תחרות מלכת היופי עם מיקי קאם. תחרות מיס ישראל חלק ראשון, שני ב-10:40. שישי בתלעד, ערב שאסור להפסיק. ברבע לתשע אחר צופים לא עושים חשבון. פסלו לנו שתי קלפיות במעלה גירה. ב-9:20 מפגשים מהסוג השלישי, שובר הקופות של סטיבן שפילברג. ובחצות לחמישה, רצח מאדום לשחור, סדרת הדרמה זוכה פרס האמי לסדרה הטובה ביותר. שישי בתלעד, ערב שאסור להפסיק. שני, בקיץ על החוף. עודד מנשה ושלום אסיאג, עם טיפקס, הדאצי וקליוסטו הכוסף. קיץ על החוף, הולך להיות חם. שני, ב-9:40. אתם צופים בשידורי רשת בימי שני וחמישי. אתם צופים בשידורי רשת בימי שני וחמישי. חופשה שהסתבכה. הוא רק ניסה להגין על המשפחה. עכשיו הוא מסובך עם המחתרת העירית. והם יחפשו אותו. הריסון פורד, משחקים פטריוטיים. תסמי ממאה. הקרנת בכורה, חמישי הבא ב-9:50. מה יקרה באטלנטה 96? מה קרה בבחירות 96? כל הכוכבים, המנצחים והמפסידים. פספוסים, חמישי הבא ב-9:05. שני, בקיץ על החוף. עודד מנשה ושלום אסיאג, עם טיפקס, הדאצי וקליוסטו הכוסף. קיץ על החוף, הולך להיות חם. שני, ב-9:40. בתור לקופת חולה. בין, האיש שבא רק בשביל מרשם ותוספות. אימת המסדרון, סכנה לחברה הבריאה. מיסטר בין, שני, ב-8:30. מחר באולפן שישי, מן הקרירות בבית הלבן לחמימות של הקונגרס. ראש הממשלה ברעיון מיוחד מניו יורק מסכם ביקור רשמי ראשון בארצות הברית. ומשבוע של גזרות לקראת שבוע של שביתות. שר האוצר דן מרידור ברעיון אישי ראשון מאז הבחירות יבקש להדוף את הביקורת. אולפן שישי, מחר ב-8. מי תהיה מיס ישראל? שש מועמדות. כל יפה יותר יפה, כל מועמדת יותר מועמדת. שש המופלאות שהגיעו היתר לכאן. בהצגת התיאטרון הסטירית על תחרות מלכת היופי. עם מיקי קאם, תחרות מיס ישראל חלק ראשון, שני ב-10:40. חמישי הבא, נשיקה הגורלית. That wasn't a real kiss, that was a cover. How was it? הפוסטר, חמישי הבא, ב-8:30. אתם צופים בשידורי רשת בימי שני וחמישי.